רוצה להתגייס לצבא? אשריך, צורך לזה מסירות נפש ממש. הרב אומר שכזה מסירות נפש ממש. מתחילים שם מיד. מתחילים שם מיד. מיד. מבטיחים והכל טוב, הכל שקר והכל טוב. מבטיחים שהכל יהיה טוב, הכל שקר. כחרונים ושטורים ערבורים. תחזיק את עצמך חזק, והקדוש ברוך הוא יחזיק בך חזק. מאיימים עליו עכשיו איומים, הם קראו שמחר הוא יבוא לצבא, הם התקשרו אליו שמחר הוא צריך לבוא. והם מאיימים עליו איומים, הוא צריך לפחד מכל האיומים האלה? שברוך השם. שידברו עם הרב שטרנבוך. הוא אומר, אתה יכול להגיד להם שידברו עם הרב שטרנבוך. הוא רוצה ברוכה שהוא יצליח לעמוד מולם חזק ויהיה לו כוח לעמוד נגדם. אמן. לחכות יעמוד נגדם. ברוכה והצלחת גדולה. בריקה שתהיה בשמחת תמיד. ניסו להכניס אותו לכלא, הוא הצליח להימלט מהם, הוא גם צריך ברוכה. הוא כבר מושג בברוכה, הוא יקבל עוד ברוכה. אתה מוחזק כבר בברכות שתקבל עוד הרבה ברכות. אשריו ואשריכם כל. יעמוד ויעמוד בניסיון. עמדתי בניסיון ותעמוד עליו. מדמה שאתה מפחד ממך, הם גם מפחדים ממך.